שלום. יואו. אתה כזה פחדן, יאללה. מה פחדן? עצרתי על ידה, המשיכה ללכת. הנה, בוא ניסע. תראה איזה יפה. תראי את זה, אבל שמה. במבי, זה הצבי הזה, מה זה גדול? מה? כזה. אורי, תתקרב לזברות בינתיים. קאנה. קאנה, ראיתם? זה נראה לי משהו. יואו. תעצור. יואו. הנה הוא. וואו. וואו. תראי זאת עם אוזניים הלבנות פה. וואי, אבל תראה זאתי הלכה בחול. תן תמולכות. הקרנף פה התעורר. ולמה הן הולכות? למה קרנף התעורר? תראי עכשיו התגרד באצבע. יואו, איזה חיה מטורפת. יואו. מתגרד באצבע. משתין! יואו, אלי, איזה שתינה. יואו.